ישראל, שלום רב. עד מתי אנחנו נהיה במצב שהשטן עולה עלינו? אסור לנו להסכים לשיבוש ה-DNA שלנו. אסור לנו להסכים לקבל את תו החיה, 3 אישיות, את הקוד הזה, עם 3 ריבועים, עם השחמט. אסור לנו, בני ישראל, כי מי שלא ימות בהשמדה הזאת, על ידי, אתם יודעים מה, יישאר לנצח עבדים לפרעונים של העולם הזה. אתם מכירים אותם, אלה שמורידים לכם את ההנחיות האלה, אלה שרוצים לשים אותנו במחנות בקרוב, להכריז עלינו כמפיצי מחלות. בני ישראל, תתעוררו כבר, זהו תו החיה, זהו שטן קם עליכם. ספר ההתגלות, תקראו, אהובים שלי, תיישמו את תורת משיח. בני ישראל, תזעקו אל יהובה, קדוש ישראל, וישמע את תפילתנו. אחרת נובעת כולנו, בני ישראל, זוהי שואה, שואה כנגד עם יהובה. תתעוררו, אהובים שלי, אין לי דמעות לבכות עלינו, בני ישראל. תתעוררו, אהובים שלי. רק אלוהים יכול לעזור לנו, ואנחנו צריכים לפעול, אהובים שלי. אסור לנו להסכים למה שהפרעונים רוצים לעשות לנו. רוצים לשעבד אותנו, את גופנו ואת נשמתנו. תתעוררו, עמי, אוהב אתכם בני ישראל. אל תסכימו, התנגדו. אוהב אתכם, געגועים בני ישראל.